טוב, בוקר טוב, אני טל, נמצא פה כבר מזה כשבוע. הגעתי לפה בעיקר לצאת כנגד תופעת נבחרי הציבור שכבר מזה כמה עשורים כבר לא משרתים את הציבור בישראל, אלא עסוקים בלשרת את אצולת ההון, שבערך 12 משפחות שמחזיקות 70-80% מההון במדינת ישראל. ובאתי לכאן כדי להזכיר לנבחרי הציבור שלנו שהם בעיקר משרתים אותנו. וזהו. אתה מוחה על הדיור? לא על הדיור, אלא בכלל על העובדה הפשוטה שאדם, לצורך העניין אני מסיים עכשיו תואר ראשון, שלומד, משכיל, משרת בצהל, משתתף בנטל המס בישראל, קם כל בוקר לעבודה ועדיין לא מצליח לחיות בצורה מינימלית מכובדת, ובעיקר בניהול של משק בית, זוגות צעירים. זה בעיקר העניין, יוקר המחיה בישראל.